היצירתי, כל המרצ'נדייז, הייצוב של המרצ'נדייז. אני מצטערת שיש לי ממש כמה שניות לדבר על כל אחד, אבל את קוראת לו האיש היצירתי מאחורי כל מה שאנחנו מוצאים. ומר מוטי שר, מוטי שר. מוטי התחיל עם SpaceIL ממש מההתחלה. מעט מאוד מהאנשים יודעים את זה שמוטי בעצם הגיש עם המייסדים את ה... את ה... אני טועה? את התפסים ל... לא, הם הגישו בעצמם. לא, אבל אתה עזרת להם. אני יודע, אני אגיד תכף איפה אנחנו היינו בדבר הזה, כן. ואחד הדברים שהרעיונות הכי גדולים, הייתי אומרת, של מוטי, זה היה לקרוא לה חללית חללית ולא גשושית. אז מוטי מלווה את הפרויקט כבר 8 שנים, והוא עושה גם את התקשורת, הוא גם יועץ למוריס בהרבה מאוד דברים, פתר לנו הרבה מאוד משברים, והייתי אומרת היום שהוא בעצם מוביל את כולנו ביחד להצלחה של בראשית בכל תחום התקשורת וכל הדברים האחרים שאנחנו עושים. וגם הוא הכיר לנו את סיטי מדיה, שזה בכלל... באמת היא... שמוטי היה בספייס-איל לפני שאני הגעתי לספייס-איל. מוטי היה עם הראשונים שהתחילו לאסוף כסף. כן, אבל אני הייתי לפניך, אבל בלעדיך זה לא היה יוצא. היי. כן, שהוא קודם כמו מות ראשון. מה שכולם עכשיו, אנחנו כל העם מסתדרים ומחבקים וזהו. ואני דפנה, אני עובדת אצל מוריס. מלווה אותו גם בפרויקט הזה, היום אני מתפקדת כמנכ"לית קרן כהן, וזהו, נתחיל בשאלות. לא הצגת את מוריס. שכחנו רק את ה... לא קריטי, שכחנו את היום, הכל בסדר. אני חושבת שמוריס, what do they say in English? What do they say? When you like it goes, not it goes without saying, but there's a saying when you don't. זה מובן באלה. מוריס זה מוריס. אני לא חושבת שצריך להציג את מוריס. The man that needs no introduction. כן, אבל מוריס הוא בעצם the father of בראשית. הוא בעצם זה ש... איש שיביא את ישראל לארץ. אז איש התקשורת שלנו פה אומר, האיש חשוב שנשמעו על הטייטל. בדיוק. אבל היום בדיוק שאלו אותי דווקא שאלה מעניינת ברעיון אחר, מה בעצם, איך הפרויקט הזה לא נפל כל פעם מחדש, היה לנו את כל העניינים הכספיים וכל מיני דברים כאלה, וסיפרתי להם על מוריס שתמיד באינטואיציה שלו זה ישב לו במקום שזה משהו שאנחנו חייבים להמשיך איתו. אם היה לנו כסף, לא היה לנו כסף, אנשים הסתכלו עלינו כאילו אנחנו משוגעים, ומשהו אצלו אמר, אנחנו ממשיכים. ואני חושבת, מוריס, שזה היה לך לאורך כל החיים עם כל מיני עסקים, שאמרו לך, אתה אל תעשה, זה, אבל הקשבת לאינטואיציה שלך, נכון? האינטואיציה שלי היה, סליחה, שהפרויקט הזה, בעצם התחיל לא כפרויקט, משמעותי. זה התחיל כאיזו תחרות, והיו 3 מנדסים שהם בעצם החליטו להשתתף בתחרות, וזה היה תחרות של גוגל, אז אני חשבתי שאולי אני אעזור להם. אז בהתחלה, מבחינתי, זה היה רק עזרה ל3 מנדסים צעירים שהעיזו להיכנס לפרויקט. זה היה אז די... זה היה בעצם די סבוך, אני לא הייתי בטוח שהם יצליחו, לא יצליחו, אבל בוא נשלח הכסף על הבין, נראה מה הם יעשו. אז ככה זה התחיל, אבל אחר כך, לאט לאט, זה נהפך לפרויקט יותר משמעותי. מורי, זה נכון שבאו אליך ואמרו שהפרויקט הזה יעלה $8 מיליון? בהתחלה אני שאלתי אותם, אחרי שנתתי להם $100,000 ואמרתי, קחו הכסף, תתחילו. אז אני שאלתי אותם, נו, כמה זה יעלה? אז הם אמרו, $8 מיליון. אמרתי, זה די הרבה כסף, אבל בוא נראה. זה שווה את הירח. בוא נראה. כן, זה שווה את זה.
בכמה זה יסתיים, מוריס? זה עוד לא יסתיים. אבל עד עכשיו אנחנו 100 מיליון דולר. 100 מיליון דולר. 100 מיליון דולר. אבל יחסית זה... זה סכום צנוע כדי להביא חללית לירח, לא? אני רוצה להגיד לך, אני בעצם חבר בקבוצה של אנשים שהם עוסקים בים וחלל. באז אלדרין, שהיה מהשני האנשים הראשונים שעלו על הירח, הוא אחד מהחברים שלנו. יש לנו אנשים שהיה an admiral of the Navy of the United States, one of our members, היה סגן מזכיר של חיל הים האמריקאי. הם אנשים שעוסקים בים וגם בחלל. ושאני סיפרתי להם שאני בעצם משתתף בפרויקט הזה, אז הם שאלו אותי, כמה אתה חושב שזה יעלה? אמרתי, 8 מיליון דולר, בגאווה. וכולם צחקו אליו. לתקציב של הכיבוד. קודם כל זה היה צחוק. אחר כך זה יהיה רחמים. אז לאט לאט אנחנו הגענו למה שהגענו, זה 100 מיליון דולר. זה לא הולך ברגל. אבל פרויקט כזה, זה פרויקט ענק. רק מדינות עוסקים בפרויקטים כאלו. וזה לא עולה מיליונים, זה עולה מיליארדים. והמדינות האלו יש להם תעשייה של חלל, זה דבר טבעי בשבילם. ולמרות שזה טבעי, יש רק שלושה מדינות בעולם שהצליחו עד כה. אז זה בעצם, לו ידעתי על מה מדובר, הייתי בורח, הייתי חוסך כסף, הייתי חוגג. כן? לא, לא באמת. מה שאתה יודע היום. לא באמת, לא באמת. ולנקודה שהגענו היום, היית בורח? אם היית יודע אז את מה שאתה יודע היום? לו ידעתי עד כמה זה מסובך, לו בעצם ידעתי מה הסיכונים, ואני הייתי שוקל את זה בראש שקול, לא יודע אם אני הולך. אבל יש לי שאלה, מוריס. אני מחזיר לך 100 מיליון דולר, אתה מוותר על יום חמישי. מה שאני יודע היום, מה שאני יודע היום, אני נותן לך 100 צ'ק של 100 מיליון דולר. מה שאני יודע היום, הייתי עושה את זה בכיף. אני חושב שמבחינתי, אני לא השקעתי 100 מיליון, אני השקעתי עד עכשיו בערך 42 מיליון דולר. אני חושב שזה... עם כל ההשקעות שאני עשיתי, זו ההשקעה שבעצם נותן לי הכי הרבה סיפוק. רווח לא, אבל סיפוק. וזה סיפוק שאני חושב שאי אפשר לקנות את זה בכסף. נכון. אי אפשר לקנות את זה בכסף. זה priceless לגמרי. כן. It's priceless. I think that a lot of these things in this project were priceless. אני אחזור לעברית, סליחה. אני חושבת שגם כל החוויות והאנשים שהכרנו תוך כדי הפרויקט הזה הם משהו שלא קונים בכסף. אני לא יודעת אם הרבה אנשים יודעים את הסיפורים של הסרטונים שהכנו לנחיתה ועכשיו את הסרטון שהכנו סליחה, את הסרטון שהכנו לשיגור, איפה תהיו כשישראל תמריא לירח ואיפה תהיו כשישראל תנחת על הירח. זה דווקא סיפור נורא מעניין. הרבה אנשי מקצוע שראו את הסרטונים האלה חשבו שעבדנו עליהם חצי שנה, שנה, שבאמת היה ממש הרבה מאוד עבודה סביב הסרטונים האלה, אבל בזכות הצוות שהיה, אנחנו החלטנו לנסוע לדעתי לצילומים 4 ימים, החלטנו לעשות את הסרטון, remember, when we decided, ואז תוך 4 ימים החלטנו לעשות את זה, החוויה הזאת של החוויות של לנסוע ולעשות משהו בזמן קצר ואחר כך רואים את התוצאה, שהתוצאה היא לא שונה ממשהו אחר אם היינו עובדים על זה שנה. זה לראות אנשים שהיו מרותקים לפרויקט והתרגשו להיות חלק מהפרויקט, אנשים שלא הכרנו עד אז, וזה אנשים שהם מוכרים בתחום והם כל הזמן המשיכו להגיד שאני יכולה לציין שמות. בוודאי, צריך לתת קרדיט. כן, אוקיי.
אז אביב מערבי ושבתאי. ושבתאי ויש את... מה של המשפחה שלו? שבתאי? כן. שבתאי. שבתאי. אי שם. שבתאי האהוב. והצלמים. מכוכב שבתאי. כולם באו למוריס ואמרו לו, זו זכות בשבילנו לקחת חלק בפרויקט. ואגב, גם אבל הנה, דווקא היום קיבלתי אס-אמס מהצלם שהיה בסרט השני. כן. אבי קרפיק, בטח אחד הצלמים הכי מוערכים והכי מוכרים בארץ, וזה הוא כתב אחד הדברים היותר מרגשים שהייתי מעורב בהם, אחת החוויות הנדירות בעולם הפרסום, שיש בהן ערך אמיתי, מרומם נפש, מאוד מאוד מתרגש ומודה על ההזדמנות לקחת חלק. לא יודע אם מרשה שאני אגיד את הדבר הזה, אבל אני יכול להגיד לכם מהצד שלנו כמשרד, שלי כמנהל קריאיטיב ודברים כאלה, הרמה של ההתגייסות של אנשים לתוך הפרויקט הזאת הייתה יוצאת דופן, הם עשו ימים ולילות, הם ויתרו על פרויקטים אחרים, הם היו מעורבים, הם נלחמו על כל פריים, על כל שנייה בסרט, שהכל יצא כמו שצריך, שהמסר יעבור. היה לנו התמודדות מאוד מאוד גדולה ברמה של להעביר את המסר, כי היה הרבה שיח בתקשורת ובכלל כאילו על העניין הזה של החללית, אבל לא היה אימג' שמסגר את כל הדבר הזה. אני זוכר שנכנסנו לפרויקט וזה היה חסר לנו מאוד האימג' שמדינת ישראל תבין מה אנחנו עושים ומה הגודל של האירוע הזה, וזה שאנחנו הולכים להיות המדינה הרביעית שמגיעה או של הירח. וכשהכנסנו את האנשים האלה וקראנו להם בצהריים וכולם התייצבו במשרד וכולם עבדו לילה אחרי לילה עד שבנינו את התסריט וגייסנו את הצוותים ויצאנו לצלם, ואותו דבר אחר כך היה עם העריכות, וכשיצא החוצה והייתה את התוצאה וראינו שעם ישראל מתגייס, ופתאום עם משהו שהיה שיח שבא מפה ומשם, אנחנו רואים אולפני טלוויזיה פתוחים כל הלילה ואנשים מדברים, ואנחנו רואים את הבראשית אפקט שעוד מעט מוטי מאוד מכיר את זה ומאוד שאף לשם בתוך הדבר הזה, אז אנשים גם אחרי, בדרך כלל פרויקט נגמר ואנשים ממשיכים הלאה, אנשים התקשרו והיו מחוברים ושמחו כל כך להיות חלק מזה, וזה היה פרויקט שכולם התגייסו אליו כמשימה לאומית. זה לא היה עוד משהו שעושים על הדרך, ואני חושב שזה חלק ממה שקורה עם הפרויקט הזה בכלל. הוא מגייס אנשים רגשית. אבל מה שמעניין, בקצת פרספקטיבה, הרי אני בפרויקט הזה כבר 8 שנים. ואני זוכר שזה התחיל ככה, ששלושה המייסדים התקשרו, מישהו מהם התקשר, תאם פגישה במשרד ואמר שיש איזה פרויקט מעניין שהם רוצים לדבר עליו. אני לא ידעתי על מה. אנחנו משרד יחסי ציבור וייעוץ תקשורת מאוד עמוס, עובדים עם לקוחות מאוד גדולים, לא בדיוק יש לנו זמן. משרד מאוד אפשר. אין לנו בדיוק זמן לאנשים שמרים טלפון ואומרים מה אתם, לא, יש לנו פגישה חשובה. נכנסו 3 בחורים צעירים עם מצגת פאורפוינט והראו לנו איזושהי כוונה לבנות חללית ולהנחית אותה על הירח. האמת שאני הסתכלתי על הדבר הזה ואמרתי לעצמי שיש מצב שאני צריך להעיף אותם מהחדר, ואפילו לתת להם קפה זה כבר יהיה יותר מדי. כן, לא, זה נשמע כמו התחלה של בדיחה. נכון, זה התחלה של בדיחה. 3 מדענים נכנסו לבר. כן, אז 3 נכנסו אליי, ואני חושב שהשתעשעתי במחשבה אז, שאם יש סיכוי של 1 למיליון שהדבר הזה יקרה, אז אני ממש רוצה להיות בו. ואם יהיה יום אחד, שאולי, ממש, ממש, ממש במקרה, החללית הזאת תנחת על הירח, אני רוצה להיות שם. וזה הזוי. זה פשוט קרה. אבל האמת שזה לא כזה, היום זה כולם מחוברים לדבר הזה, ואין בית בישראל שלא יודע מה זה בראשית. אבל בשנים הראשונות זה היה בלתי אפשרי לטפל בפרויקט הזה. היינו צריכים להחזיק אותו באוויר, עם תקשורת שהייתה עוינת וכל הזמן גיחכה והסבירה למה זה לא יעבוד ואיפה יהיו הכשלים וגם בעיות בניהול וכאלה ואחרות, ולאורך כל הזמן להסתובב בתל אביב ולהגיד אני מעורב בפרויקט של חללית, זה היה על גבול אברבנל בערך. טוב, בתל אביב זה עבר. כן, מבלי, בתל אביב זה עבר, עם הרבה קנאביס רפואי אגב, זה עבר, כן? הרבה אנשים, אלה שהיו, אלה שהצביעו פייגלין כנראה, בהחלט הבינו שהפרויקט הזה הוא סבבה, אבל באמת ברצינות, זה היה מאוד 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 קשה, כי המטרה שלי בפרויקט הזה, בכל אופן החלום שלי, שאני נכנסתי פנימה, זה היה יצירת האפקט. האפקט שאומר שאתה יכול לעשות דברים בלתי אפשריים, ואפשר להעביר את זה לציבור. אז אני חושב שחלק מיצירת האפקט הזה, שאנשים מדברים עליו והוא משפיע,
ואני זוכר שאני ומוריס ישבנו לפני שנה, רק לפני שנה, אני מסביר לכם, 7 שנים אחרי הפרויקט, אני ומוריס ודפנה יושבים פה, בחדר הזה לפני שנה, ומוריס אומר לי, מוטי, אנשים לא יודעים על החללית הזאת, אנשים לא יודעים שום דבר, אני מסתובב ושואלים אותי, ואני שואל אותם, ואף אחד לא שמע על הפרויקט הזה. וזה היה כל כך קשה לי, כי אתה עובד 7 שנים, ובאמת, מעט מאוד אנשים זה הגיע, זה הגיע לקהילות מאוד מאוד בודדות. מוריס, אתה רוצה להגיד על זה משהו? האמת היא שזה היה תחרות. זה היה תחרות בינלאומית. והיו, עוברים 21, אני חושב שהיו 31 משתתפים בכל העולם. והעובדה שעד עכשיו אף אחד התקרב לסיכוי שיעלה על הירח. המנסים האלו בעצם התחילו עם תוכנית צנוע, בעצם לקחת משהו כמו פלאפון ובעצם לשלוח את זה לירח. אבל אחר כך הם גילו שזה לא כל כך פשוט. זה היה בכלל לא פשוט. ועובדה, כל האחרים בעצם נעלמו. האמת שההודים, רק שאנחנו נבין, נתקעו על, אם אני זוכר נכון, רק לפני מספר שבועות. כן, הם עוד היו אמורים לעקוף כן, אותנו. כן, על כאן השיגור, וההודים היו אמורים לעקוף אותנו, כי הם היו צריכים לעשות מסלול הרבה יותר קצר, נכון. ואנחנו אמורים לעשות מסלול ארוך, ואנחנו נהיה המדינה כמובן הרביעית. אם ההודים היו מצליחים, אנחנו היינו החמישית, וחמישית ילדים זה לא מספיק טוב. יש לנו שאלות למוריס? יש לנו מלא שאלות. כן. אז יש לנו המון שאלות ששלחו לנו, הקהל שלח לנו. מוריס, אז קיבלנו שאלה על מה היה האתגר הכי גדול שלך. What was your biggest challenge? האתגר הגדול ביותר היה... להתמודד איתי, סתם. להתמודד איתי. אבל זה בעצם אתגר שאני עוד מתמודד. אני עוד לא הצלחתי. ואני חושב שאני מגיע למסקנה שזה משימה בלתי אפשרית. קודם כל, השלושה מנסים התחילו להתעסק בפרויקט. ואני גיליתי בזמן מסוים שזה לא ילך. זה הרבה יותר מסובך. וכל אחד היה העסק שלו והעתיד שלו, והם היו צריכים לעשות החיים שלהם. וראינו, אני ראיתי שבעצם, אם אני לא אכניס מישהו לנהל הפרויקט, הפרויקט הזה לא יקום. אז אני הכנסתי מנכ"ל, אירן פרידמן, והוא בעצם לקח את הפרויקט בידיים והתחיל לארגן קבוצה רצינית, אבל לזכות המייסדים, הם הצליחו לעניין את תעשייה האווירית. בתעשייה האווירית ראו בהם אולי פרויקט פיקנטי, יעזרו להם, אולי זה היה רחמנות, יותר משהו מטרה. ובעצם זה שהם הצליחו לרתום את תעשייה האווירית לפרויקט, זה היה בעצם צעד גדול ביותר, ובלי זה, אני לא חושב שהיינו מצליחים. בוודאי שלא. אז יש זכות להם, אבל אחר כך אנחנו ראינו שזה צריך להיות יותר מסודר, אנשים יותר מקצועים, ואנחנו התחלנו לארגן קבוצה נהדרת. ובעצם לאט לאט הגענו למה שהגענו. אבל אולי אחד השיאים, אני אומר, מוריס, אני חושב שאחד השיאים הכי גדולים של הפרויקט הזה, זה העובדה שזו פעם ראשונה שמשוגרת חללית לירח, שהיא כולה נבנתה על ידי אנשים פרטיים. ולמעשה עד עכשיו, כל מי ששיגר ונחת על הירח זה מדינות גדולות. ואני חושב שמה שיפה בפרויקט הזה, שאנשים כמוך ואנשים שתרמו ונכנסו לזה, ויש עוד הרבה תורמים מדהימים לפרויקט הזה, הם באו ועשו את זה מתוך יוזמה עצמאית.
לא מתוך איזושהי דחיפה או יוזמה ממשלתית, והאפקט הזה של בראשית שאנחנו קוראים לו, זה בדיוק שם. אפשר להיעז ולעשות דברים, אתה לא צריך את המדינה שתחזיק לך את היד, פשוט תעשה את זה לבד. למוריס, יש תמיד, כשאתה מתאר את התורמים האחרים, משפחת אדלסון וגרנד וסילבן אדמס וכולם, אתה תמיד אומר משהו מאוד מסוים, you have to be crazy, כאילו... האמת היא שאם חושבים על זה נכון, הפרויקט הזה זה כל כך דמיוני, אז להכניס כסף זה צריך אנשים עם מחשבה בעצם מחשבה מיוחדת. והאמת היא, האנשים האלו יש להם כסף והם לא משקיעים. האנשים שנתנו כסף כבד, אנשים שבעצם כמו אדלסון, הם נתנו הכסף ובעצם היה להם מטרה אחת, שיהיה לנו כותרת על החללית, עם ישראל חי. והם רצו לשים הכותרת, עם ישראל חי על הירח. זה מה שהניע אותם. יתר המשקיעים שבעצם השקיעו הרבה, היו בעצם, הם אמרו, אנחנו עשינו את זה לא בשביל הסיבה הנכונה. אנחנו לא מאמינים בפרויקט, אנחנו נותנים הכסף בשבילך. והם האמינו בי, וזה בעצם הטיל אליי אחריות. והאחריות הזאת אני הרגשתי בכל אורך הימים, גם עד היום. אבל זה נכון להגיד, לפני שנה, מוריס, והייתי רוצה גם שתשתף את האנשים, הרי לפני שנה הפרויקט הזה, רק לפני שנה, אנשים שוכחים, הפרויקט היה במשבר מאוד מאוד גדול. מאוד גדול. במשבר פיננסי מאוד גדול, והייתה סכנה שבעצם הוא ייעצר, והשיגור יידחה. אבל בוא אתה תספר את זה, מוריס. האמת היא... לגייס הכסף התחיל ממש להפריע לי, ואני הרגשתי שזה משימה בלתי אפשרי. ואני בעצם איבדתי ישנה, לא יכלתי לישון בלילה, וזה היה לילה שלא יכלתי לישון. ויום אחד אני חשבתי, אתה יודע מה? אם אני אשים הכסף, אז אני כבר לא צריך לדאוג לכסף. אז הרגע שאני קיבלתי על עצמי האחריות לתת הכסף, אז הדאגה נעלמה ויוכלתי לישון בלילה, והרגע שהחבר'ה הרגישו שהכסף ישנו, אז הפרויקט התחיל לקבל תנופה וזה ממש עבד. אז לציבור שצופה בנו ולא כל כך מבין את כל הדינמיקות, אז מה שמוריס מתכוון, וזה אולי באמת, כשאנחנו אומרים, האיש הביא את ישראל לירח, זה לא סיסמאות, וזה לא קלישאות, וזה לא רצון להתחנף ולתת כבוד. מוריס, הפרויקט היה במשבר פיננסי מאוד גדול, ואני זוכר שגם פה, זה חלק מהמשברים שאנחנו התעסקנו בהם, וישבנו פה, בחדר הזה, ואז אתה אמרת שאתה הולך בעצם להיות ערב לפרויקט הזה, ואתה בעצם אמרת, אתם תתקדמו, אני אשיג את הכסף, תמשיכו לבנות את החללית. החללית, רק בוא נסביר, הייתה תקועה בתעשייה האווירית, ולא היה כסף לבנות אותה. ורק לפני שנה, וזה קרה, ולכן אתה ישנת טוב בלילה. מסתבר. והמהנדסים התחילו לעבוד סוף סוף 24 שעות ביממה. דבר אחד, מסתבר שלשנה יש מחיר. כן. אני חושב על זה בצורה בראש צלול. לערב על פרויקט בסוג כזה זה התאבדות, כי אין סוף, אי אפשר לדעת כמה זה יעלה, וזה היה סכנה. לו הבנקאים שלי היו יודעים מה אני עושה, הייתי ממש בצרות. לתת צ'ק פתוח לירח זה לא זה לא דבר שבנקאים אוהבים. כן, אני זוכר, אני פניתי למישהו, מישהו עשיר מאוד, ופגשתי טוב וביקשתי שהוא ישתתף. אז הוא עשה ככה, אתה חושב שאני פראייר? ובעצם זה היה תחושה, שזה היה בעצם פרויקט
של פריירים. לא, אתם פריירים או משוגעים. רגע, אבל מה... אבי ישראל, בין פרייר לבין משוגע זה... מורס, מה היית אומר לבן אדם הזה אם היית פוגש אותו עכשיו? אני מקווה שהוא יראה הסרט הזה, ושהוא יזכור מה הוא אמר. אז ליאור שואל. ואני אזכיר לו. מה היית אומר לו אם היית פוגש אותו עכשיו? ליאור is asking, what would you tell him if you would have met him now? אני רק הייתי מזכיר לו מה שהוא אמר, ועכשיו מה שאנחנו עשינו, ומה הפרויקט יעשה, ועכשיו אני אשאל אותו, היה כדאי או לא? יש לנו את הטלפון שלו? שאלה. אז יש לנו עוד כמה שאלות גם מאנשים שפנו אלינו. אז אנחנו כמה ימים לפני הנחיתה? שלושה ימים, כמה שעות מוטי? 72. יפה מוטי. שלושה לילות. אז יש לנו... אגב מוריס, אתה ישן בלילות האלה? אתה ישן בלילות האלה? הוא שואל, אתה ישן בלילות? בשלושה ימים האלה אתה תישן? בוא נגיד, אני התחלתי גם לא לישון. שוב? יש לי בעיה עם שינה. אז מוריס, רוצים לדעת מה אתה, מוריס, הולך לעשות דקה אחרי הנחיתה? לנשום עמוק. עמוק, ובעצם לחזור על מה שעשינו וליהנות מהרגע. ליהנות מהרגע, כן. איך חוזרים לחיים אחרי הפרויקט המטורף הזה? יש הרבה. יש הרבה? יש תוכניות? אתגרים בחיים לא חסרים. לא חסרים. יפה מאוד. אז המון אנשים רוצים לדעת, what's your next big thing? My next big thing, I think, is Maccabi. Maccabi? זה פרויקט שיש לי עם Maccabi על big data, לאפשר מחקר לא עם אנשים, אבל בתוך מחקר. ואנחנו כבר עובדים שנתיים, וזה פרויקט שאני חושב יהיה פרויקט גדול. זה בעצם פרויקט שיעשה הרבה. אז לא הולכים למאדים? כי שואלים אם יש בראשית שתיים. בראשית שתיים. לא? אני חושב, לגבי החלל, עם הירח, סיימתי. את שלי, עשיתי. Fair enough. אנחנו רואים שהיה לנו, אנחנו מדברים המון על אפקט בראשית, מה שאנחנו רואים, נגיד בפורים האחרון ראינו מלא ילדים מחופשים, לאסטרונאוטים, לחללית, להכל. איך אתה רואה את האפקט הזה סביבך? הפרויקט הזה, זה בעצם היה אחד מהמטרות שלנו. בעצם, קודם כל, להעביר לנוער התחושה שהכל אפשרי. לא לפחד לחלום, לא לפחד לעשות. וגם להתחיל להתעניין בחלל, להתחיל להתעניין במדע, במתמטיקה, בהנדסה, ובעצם לעשות בארץ מה שקרה בארצות הברית, שאפולו נחת בירח, זה עשה מהפך בארצות הברית. יש דור שלם שבעצם התחילו ללמוד הנדסה, וזה בעצם יצר בעצם דור שלם של מהנדסים. יש אבל איזה סיפור מטורף, אפרופו דיברנו על סיפורים מטורפים, שאני חושב שמוריס צריך לספר אותו כדי להבין עד כמה הפרויקט הזה הוא לא הגיוני. מוריס, אתה זוכר שאתה נסעת לבדוק את החללית שיושבת על הטיל לפני השיגור, אוקיי? ואז קצת לא הרגשת טוב, אבל אני אתן לך לספר את זה. אבל מוריס, תספר את זה באיך שזה היה... לא, מה תשור? הגרסה הלא מצונזרת. הגרסה הלא מצונזרת בפעם הראשונה. קודם כל, אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לראות קייפ קנברל, איפה שהם משדרים הטילים לחלל. כי בהמראה של החליל שלנו, אני החלטתי, אני רוצה להיות בארץ.
אז נסענו אני ודפנה לקייפ קנברל, ואנחנו שם התרשמנו במה שאילון מסק עשה. אני רק רוצה להגיד שמוריס אומר התרשמנו, מוריס ישב בתוך החדר הנקי שם בספייס-אקס, אני חושבת 9 שעות, וראה כל מהלך שהם עשו כדי לשים את החללית על הלוויין, ישב ופשוט הסתכל והתרגש מאוד. זה היה ימים מאוד מרגשים, כי ראינו בעצם את בראשית בפעם האחרונה שיראו אותה לפני שהיא נסגרת בתוך ה... What are they called? The feathering? בתוך הטיל. אנו פשוטה, בתוך הטיל, זה שסוגרים אותה. זה היה מן הפעם האחרונה שראינו את בראשית, אז זה היה יומיים גם מאוד טעונים ומרגשים, והרבה מאוד שעות של, שראינו עבודה הנדסית. ושראינו הטיל, הפלקן 9, שזה ענק, זה יותר גבוה מהבניין הזה, וזה 14 קומות. והמודיול הזה שהחללית שלנו נכנסה בה, זה גם כן, זה דבר ענק, וזה יושב מעל הטיל הגדול. מה שאילון מסק עשה, אני לא רוצה להשתמש במילים כסות, אבל he's a fucking genius. He really has done, he's really done an amazing job, really amazing. Okay, אז שם אנחנו התרשמנו ונסענו לניו-יורק בחזרה, ושהמטוס נחת ואני עמדתי, אני איבדתי שיווי משקל. אני לא יכלתי לעמוד. הם עזרו לי לגשת לדלת של המטוס, ומשם עזרו לי לפרוסדור להגיע למקום שעולם על המטוס. ושם אני ישבתי, ואני חושב שדפנה גם נבלה, והיא ישבה על ידי עם הקודי שלה. והם הזמינו פרמדיק, והפרמדיק בא עם מישהו לעזור לו, והם בדקו את לחץ דם שלי, והוא הסתכל על שנינו, אוף מיוחד על דפנה שעמדה ככה כאילו שהיא קצת מסוממת. לא מצומזם. והוא שאלתי, אז מה אתם עושים? אז אמרתי, אני בעצם שם חללית על הירח. הוא אמר, אדוני, אתה צריך ללכת לבית חולים. הוא היה בטוח ששנינו ירדנו מהפסים וישר לבית חולים. וזה לקח קצת זמן. אני הלכתי לישון ובעצם קמתי והכל עבר. ועדיין היית בדרך לירח. אבל צריך להבין כמה שהפרויקט הזה הוא נקודות הזויות שקרו בו, אולי אחד הדברים המעניינים, וגם זה עוד איזה אנקדוטה, כי קוראים כל מיני דברים, זה שהיה צריך להמיס את החללית על המטוס ולהטיס אותה מפה לארצות הברית. ואני זוכר שני דברים שקרו שם. אחד, זה שאנחנו ממתינים שעות בטרמינל, ומחכים שימיסו את המחולה המיוחדת של החללית. ומה הייתה השאלה שלך, מוטי? ככה, אין דוטי פרי, זה נכון, זה נכון. בלי דיוטי פרי, בלי לאונג', בלי כל הדברים שאנחנו רגילים אליהם, אבל בחוץ. אבל אחרי זה אמרו לנו, תחכו, כי לפני החללית צריך להמיס את העגבניות שערי ואת הפלפלים. אמרנו, מה זאת אומרת? אמרו, מה אתם חושבים? אנחנו מטיסים רק את החללית. עגבניות שערי ופלפלים טסו עם חללית ישראלית מפה לארצות הברית. אנחנו רק קיווינו לדבר אחד, שהם לא התבלבלו בין העגבניות שערי לבין החללית, ששמים את זה על הפלקון 9. אבל היה סיפור בעצם מעניין מאוד. אם אתם זוכרים, נשיא ארצות הברית, טראמפ, בעצם סגר הממשל האמריקאי. נכון. ובעצם על ידי זה, אנחנו לא קיבלנו אישור להוביל החללית שלנו לארצות הברית. ואם זה לא הגיע לארצות הברית בזמן, אנחנו היינו מפספסים את השיגור. ועם הפספוס של השיגור הזה, כל הפרויקט היה מת.
ואנחנו ניסינו מה שאנחנו יוכלנו. השגריר האמריקאי בארץ, הפעלנו אותו, לא עזר. לא, הוא עזר. They all tried to do what they could. מוריס שורף גשרים פה. לא, כולם ניסו. השגריר הישראלי בארצות הברית, משרד ראש הממשלה, אנשים שבעצם הכירו את טראמפ, אנשים שהכירו את החתן של טראמפ, ג'רד, שום דבר לא עזר. ויש לי ידיד בקבוצה שאני חבר בה בארצות הברית, הוא היה סגן מזכיר לחיל הים אמריקאי, ואני טלפנתי אליו, והוא התקשר עם השר לתחבורה בארצות הברית לבקש שעבר. אז הוא אמר, אם זה לא תורם לבטיחות, הביטחון של ארצות הברית, זה לא יעזור. הממשל סגור. אז אני הייתי במצב, זה היה בעצם סוף הדרך. עבודה של 8 שנים, $100 מיליון, עבודה של כולנו, ואי אפשר לשלוח אותה. זה היה הרגע הכי גרוע שלי בכל הפרויקט. והיו לי אורחים פה, והם רצו לראות אותי, ואני בעצם לא רציתי לראות אותם, ואני השתמשתי בקצת קללות. דפנה, אני קיללתי. דפנה אמרה, אם אתה מתחיל לקלל, אני יוצא מפה. אבל כדאי לדבר איתם. אז אני הלכתי, והם אנשים שמקימים מיוזיאום בירושלים. ואני פגשתי האיש המרכזי שלהם בעצם חצי שנה לפני זה. והוא הביא קבוצה לתעשייה אווירית, וחשבתי שהם יתרמו כסף, והם לא תרמו כסף. אבל אני בעצם החלטתי, אני אתן לו $1 מיליון, ויכול להיות שהוא ייתן לי בחזרה יותר. ואנחנו היינו כמו שני קייסים, כל אחד רוצה להוציא משהו מהכיס של השני. אוקיי, אז בעצם זה היה לפני חצי שנה, לפני רגע זהו. אז הם אמרו, מה הבעיה שלך? אז אני הסברתי להם. אז הם אמרו, אולי אנחנו יכולים לעזור לך. אמרתי, אדרבה. אז הם תפנו לאיש הזה בארצות הברית, והוא אמר, תן לי חצי שנה ואני אבדוק. אחר כך הוא בא ואמר, תן לי כל האינפורמציה ואני אראה מה אני יכול לעשות. אחרי שעה הוא אמר, הלילה אתם תקבלו האישור. וסו, help me God. הלילה הזאת אנחנו קיבלנו האישור ב2:00 בבוקר, ובמוחרת המטוס היה מוכן, אנחנו שלחנו אותה. זה היה נס. אז האנשים שלא רצית לפגוש, אלה האנשים שבסוף... כן, ואני הכרחתי אותו, אמרתי לו, אתה תיכנס לפגישה, לא, אני לא רוצה לראות אותם, אני לא רוצה עכשיו, זה לא מתאים לי, למה את מביאה לי איזה... אתם זוכרים את השם של המטוס? שזוכרים את החללית? Dreamer. Challenge accepted. נכון. Remember the name of the plane that took the spacecraft was Challenge accepted. Yes. נכון, yes. לא, אני חושבת שהיו הרבה מאוד סיפורים ודברים. זה היה מהשמיים, כי זה שהוא הצליח, שכולם נכשלו, זה בעצם היה נס. אבל כל הפרויקט הזה... אין מילה אחר. אבל הפרויקט הזה, אני חושב שמה שמאפיין אותו, זה שבכל רגע נתון הוא יכל להיפסק. נכון. ובכל רגע נתון קרה... משהו. נס קטן. נס קטן שחילץ אותו, ועוד נס שחילץ אותו, ועוד נס שחילץ אותו. ובסופו של דבר, אני באמת מאמין שגם אם יש לנו את האנשים הכי חכמים בעולם, אם אין קצת מזל, זה פשוט לא יכול לעבוד. זה מה שמוריס אמר לי כשנפגשנו והתחלנו לדבר על איך אנחנו מעבירים את המסר, ואיך מה אנחנו עושים, וזה, ואחרי זה יצא, וזה עבד, והכל זה. אז הוא אמר לי, הוא כתב לי, אני חושב, הוא אמר לי בזה, כל החיים שהיו שני דברים שלמדתי, זה
כל מה שאתה צריך זה אנשים טובים שאתה מכיר בדרך וקצת מזל. בזה, ואני חושב שזה גם מסכם את הפרויקט הזה מאוד יפה, כי זה היה פה חיבור של המון המון אנשים טובים לאורך הדרך, פחות אנחנו, אנשים אחרים. אלה שבאמת, באמת שעשו את הפרויקט הזה. אני חושבת שהפרויקט הזה, אבל זה גם עבודה מאוד מאוד קשה. זה עבודה קשה, וזה הרבה עבודה של רוח גם, ושל אנשים, של התגייסות שאתה לא מקבל בשום פרויקט אחר. אנשים פשוט היו מעורבים בזה בכל נימי חייהם, זה היה... אני דווקא יש לי משהו שאני רוצה לעשות למוריס, ואולי זה יביך אותו קצת, אבל מעניין אותי לראות איך הוא יגיב. Are you ready? To do what? אתמול כשהסתכלתי בשאלות של האנשים, לראות מה הם ישאלו אותך, אז הרבה מהתגובות, רוב התגובות, אני רוצה רק להקריא לך, ומוריס לא ראה את זה ולא קרא את זה, ולא, אין לו פייסבוק. ואני מעניין אותי לראות מה התגובה שלך לכמה מהדברים שאנשים כתבו, כי אנשים יודעים מן הסתם שאתה באמת לא בן אדם שעד היום חשפת את הפעילות שלך, ואתה פחות חושף את עצמך ואת מה שאתה עושה. אז כתב פה, איפה זה? אוי, אחד שממש ככה. כל הכבוד לך, גרמת לכל כך הרבה יהודים וישראלים לחלום ולהוכיח שגם אנחנו יכולים. תודה והערכה רבה על תרומתך להצלחת המבצע. כל הכבוד לך ולכל העוסקים במלאכה. הרבה אהבה שולחת אליך ואל החולמים והמוציאים לפועל. ויש פה הרבה, כאן, you're the greatest, thank you for your donation and your loving support to the Jewish state of Israel among the nations that land on the moon. We are very grateful and stay blessed. רגע, יש עוד אחד ש... יהיו עשרות תגובות, מאות תגובות של הוקרה. רגע, יש עוד אחד שאני רוצה רק שנייה ששמרתי אותו, האמתי. לא רוצה לשאול, רק רוצה להגיד לך תודה רבה, איש יקר. נתת לנו איש של שפיות בתוך כל השיגעון הזה. בים השיגעון הזה של הבחירות. הזכרת לנו מה אנחנו באמת שווים כעם יהודי מיוחד במינו. תודה רבה לך. אז אחד הדברים שלא ציינו פה זה שמחר באמת הבחירות. ובראשית עדיין עושה כותרות מטורפות. ויש פער מאוד גדול בין הפרויקט של בראשית, שבעצם זה משהו שמאוד מאחד וכולם יכולים להרגיש חלק, לבין שמחר מתקיימים את הבחירות, וזה משהו שהבחירות האלה ידוע לנו ש... הן קשות. הן קשות ובעייתיות. אני לא רוצה שתגיד למי אתה מצביע. לא, לא. אני לא רוצה שתתחיל לדבר פה על פוליטיקה. דבר אחד אני רוצה בעצם להדגיש. אחד מהמטרות שלנו, ושלי באופן מיוחד, זה ההצלחה שלנו, זה בעצם ייתן כבוד וגאווה. אני חושב לכל ישראלי, כמו שאני עם זה שנחת על היום. באז. זה גם סיפור. באז הוא חבר של מוריס, ומוטב שלא יראה את הקטע שהוא מנסה להיזכר בשמו. באז אלדרן הוא בעצם חבר שלי. וכשאני הולך איתו ברחוב, אנשים עוצרים אותו, והם אומרים, מה אלדרן, אני זוכר בדיוק איפה אני הייתי, שאתה נחלת על הירח. והאמת היא שאני חושב שכל ישראלי, ואני חושב שגם יהודי העולם, הם יזכרו איפה הם היו שאנחנו נתחת על הירח. זה בעצם ייתן לנו גאווה וכבוד. זאת אומרת. וייתן לנו להרגיש שעשינו משהו. אבל רגע את כולם. איך זה נותן לך להרגיש שפתאום פונים אליך ויודעים מי אתה, ואוהבים אותך ומחבקים אותך? והרבה מאוד פעמים אנשים שיוצאים שיוצאים מהארון, לצורך העניין, יש ביקורות, יש דברים. זה משהו שאתה לא רגיל אליו. כשהיינו באיפאק, you were overwhelmed. אבל בוא לא נגזים.
עם כל הצניעות, הפרויקט הזה לא היה קם בלעדיי. אבל אני לא עשיתי אותה. זו עבודה של המנדסים, של המתנדבים, שכל אלו שעבדו, זו העבודה של תעשייה אווירית. הם בעצם עשו הפרויקט. אני אפשרתי אותה, ואני הובלתי אותה, ואני עשיתי כמה צעדים נכונים בזמן נכון. אז היה לי חלק גדול, נכון, אבל זה לא עבודה שלי. הם עשו, זה היה עבודה של כולנו, של כולנו. ומגיע להם כל הכבוד. הם עשו משהו, והם ירגישו טוב. הם עשו משהו מדהים. הם יוכלים להתגאות במה שהם עשו. אני חושב שגם הגעתם למה שאתה חלמת בהתחלה, וכולם חלמו בזה, כי אני חושב שעם ישראל חי זה לא המשפט של הפרויקט הזה. המשפט של הפרויקט הזה זה ה-Dare to Dream. וה-Dare to Dream, העבודה של המהנדסים שנעשית באיזה מפעל מאוד יומיומי באזור תעשייה, וזה לבין הפער העצום הזה של הילדים שחולמים ומתעניינים בדבר הזה, בכלל כל המדינה, אבל ראינו את זה לקראת ההמראה, בתי ספר פתוחים בלילה, אנשים מדברים על זה, ילדים מתעניינים, זה היה המסר הגדול, זה ההצלחה הגדולה של הפרויקט, זה ההצלחה הגדולה של העבודה של המהנדסים האלה, שהיא הכשרה של דור העתיד בעצם. אני חושב שאחד הדברים שבאמת חשוב גם להעביר פה במסר הזה לאנשים שרואים אותנו, זה אני בשלוש שנים הראשונות של הפרויקט, כל פעם שבאתי וניסיתי לעניין תורמים פוטנציאליים, לבוא ולתרום ולהצטרף לדבר הזה, חברות גדולות, אז תמיד הם אמרו לי, תשמע, זה פרויקט נחמד, אבל כנראה אין לו סיכוי, עדיף לתת את הכסף הזה לנזקקים, נכון. לקבוצות סיכון, כן. לאנשים עניים, וזה בסדר, זה, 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 זה מובן מאליו. אבל אם זה יהיה מוד החשיבה שלנו, לא תקום עוד בראשית. ולכן, בראשיתים כאלה, שזה בעצם פרויקטים שיש בהם הרבה עזה, הרבה סיכון, והם לגמרי, לגמרי מחוץ לסקופ שלנו, עם הרבה ביקורת, כמעט בשנים הראשונות, כל כתבה שהופיע, תמיד הופיע מישהו וכתב, אני לא מבין למה הם זורקים את הכסף על החלל שיתנו את זה לעניים. נכון, חשוב גם לתמוך בעניים ובאנשים שנזקקים, אבל בלי פרויקטים כמו בראשית, ישראל לא הייתה מגיעה לאן שהגיעה מהימים הראשונים שלה ועד עכשיו. זה רק בראשיתים כאלה גרמו לישראל להיות ישראל, ואני חושב, בראשיתים, בראשיתים כאלה, כן, הקמת חיל האוויר הישראלי זה בראשיתים כאלה, וכאלה דברים. ואני חושב שאחרי שאנשים פה רואים את מוריס ומבינים שכן, אתה יכול להיות גם איש עסקים מאוד מאוד מוצלח, וגם לקחת סיכונים ולהצליח בהם, אז התקווה הגדולה שיקומו עוד פרויקטים מטורפים באותה מידה, וזה יהיה פשוט מדהים. ולכן, אחרי יום חמישי ואחרי הנחיתה, אם יהיה ליבול של בראשיתים כאלה בכל מיני תחומים, זה יכול להיות בתחום של ביוטק, זה יכול להיות בתחום של רפואה, זה יכול להיות בתחום של חלל, ואני אפילו המלצתי למוריס להגיע באוקיינוס למקום הכי נמוך שאי פעם אדם הגיע, הוא לא קנה את זה כל כך, אבל אבל אני חושב שברצינות זה אפקט. אפשר לנסוע לקייב ככה. לצלם מתחת למים. טוב, אז אני חושבת שאנחנו ניתן, אנחנו עוד שלושה ימים, נוחתים על הירח. בעזרת השם. אני חושבת שאנחנו נתן למוריס להגיד כמה מילים אחרונות לכל הילדים שמצפים כל כך ליום הזה, לעם ישראל שמצפה. מה יש לך להגיד לכולנו? טוב, לכל הילדים הצעירים, לכל הנוער, אני חושב שהם צריכים לראות הפרויקט שלנו כאיזו משימה בלתי אפשרי. שאנחנו בעצם עשינו, לקחנו האתגר והצלחנו. ומה שאני רוצה להגיד להם, שזה דוגמה, מותר לחלום. חשוב לחלום. חשוב לחלום. ובעצם אפשר, אם רוצים, אפשר לגשם את החלום. זה
מצוין. אז תודה רבה, ליאור, מוטי, דפנה, מוריס, תודה לזמן. תודה רבה לכם, ותהיו איתנו, יום חמישי. מה זה, זה יהיה בסביבות 11? 11 וחצי, 10, 11 כזה. אנחנו נודיע לכם, אנחנו נודיע לכם. תודה רבה. תודה. תודה לכם, תודה מוריס. תודה מוריס. כל הכבוד, מוריס. אוקיי.